את הדובר הבא אין ממש צורך להציג. אני אומר רק שדוקטור ביילין הוא יוזם שינוי המדיניות כלפי דרום אפריקה, בהיותו מנכ״ל מדיני של משרד החוץ בשלהי שנות ה-80. נושא הרצאתו של דוקטור ביילין, ישראל והאפרטהייד הדרום אפריקאי. בבקשה. ערב טוב. אני שונא לספר בדיחות, אני גם לא יודע. אבל יש דבר שפשוט אני חשבתי עליו מאז שאני התיישבתי כאן, וזה לא יוצא לי מהראש. אז אני מצטט בדיחה של מישהו אחר, ואני בטח מקלקל אותה גם. המישהו האחר הזה זה אלי רובינשטיין, שהוא מספר המון בדיחות. ואחת הבדיחות שלו זה על איש אחד, קשיש בארצות הברית, שהיז קליים טו פיים היה שהוא זכר את השיטפון נורא גדול שהיה באמריקה. הוא זוכר גם את השם ואת השנה, אני לא זוכר לא את השם ולא את השנה, וזה היה מזמן. ויום אחד האיש הזה מגיע שעתו, ולמזלו הוא מגיע דווקא לגן העדן. שואלים אותה שם, אומרים לו, תשמע, אנחנו לא רק יושבים ואוכלים, אנחנו, יש פה הרצאות. מה אתה יכול להרצות? הוא אומר, אני, אין לי בעיה, אני מרצה על השיטפון. ואז הוא שואל, אבל מי בקהל? אז אומרים לו, תשים לב, שם יושב נוח. אז הנוח שלי יושב כאן, קוראים לו פרופסור אהרון קליימן. הוא באמת הנוח שלי, כי הוא היה המורה שלי הראשון ליחסים בינלאומיים. אז זה קצת בעיה. תראו, הסיפור של דרום אפריקה הוא סיפור עם סוף טוב. בהנחה שהסוף הוא סוף, אין סוף, אבל הסוף של הסיפור הוא סוף טוב. והוא נוגע למפגש הזה בין הריאל פוליטיק, האינטרסים הפוליטיים, המדיניים, הגולמיים, לבין מדיניות מוסרית. אחד הבעיות שנתקלים בה זה שהאינטרסים הלאומיים הזה, הריאל פוליטיק הזה, זה לא איזה עובדה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהאינטרס הפוליטי הוא כזה וכזה, ולפעמים זה נוגד את המדיניות המוסרית, וכאשר המוסר נתקל באינטרסים, בדרך כלל האינטרסים מנצחים את המוסר. הבעיה היא שמדינה, בהרבה מאוד מקרים, לא יודעת מה האינטרס הלאומי שלה. מלבד השרידות והגנה על עצמה ועל תושביה, אבל כשזה מגיע למשהו קצת יותר מפורט, לא הרבה יותר מפורט, יש בה מחלוקות לגבי זה, אבל בעיקר אי ידיעה, לא רק אי ידיעה של הביוגרפיה, אלא גם אי ידיעה של מה באמת היא רוצה, בעיקר, משום שאינטרסים כאלה משתנים עם שינוי בסביבה כל הזמן, ולא פעם מדינה נדבקת כמו אדם פרטי, לאינטרסים שהיא קבעה לעצמה לפני שנים, והיא מרגישה שעם זה צריכים להמשיך. ומבחינה הזאת גם כאן הסיפור הוא מה באמת האינטרס הלאומי הישראלי ויזווי דרום אפריקה. באופן טבעי ישראל התנגדה מאוד לאפרטהייד. על אמת, אתם תראו ציטוטים של גולדה מאיר ושל אחרים בנושא של האפרטהייד, לא היה ספק שישראל לא יכולה לקבל מדיניות גזענית, זאת שסבלה ממה שקרה בגרמניה שנים מעטות קודם לכן, לא יכולה לקבל חוקים בלתי עולים על הדעת, על הפרדה גזעית, מצד אחד. מצד שני, ישראל ששנות ה-50 וה-60 הייתה מין קרן אור לאפריקה וראתה את עצמה כמובילה ועזרה בחקלאות ובריאות, אני רוצה לספר לכם. יכול להיות שאתם זוכרים, הייתה צלמנייה ברחוב אלנבי, קרובה לים,
עם תמונה גדולה נורא של דוקטור נקרומה. זאת אומרת, מה פתאום כאילו? הייתה כזו תמונה גדולה. גנה הייתה הראשונה. ובדור בדור שלנו, כאנשים צעירים, אפריקה המתעוררת הייתה האחות הקטנה של ישראל. חקלאות, נחל, כל הדברים הללו. כמובן שמי שתומך כל כך באפריקה, מטעמים, כמובן רוצים קולות באום ודברים כאלה, אבל גם אמיתית, מין יחס חם לעולם מתעורר, לא יכול גם לתמוך בדרום אפריקה. כל זה כמובן משתנה ב-73, כאשר מכל מדינות אפריקה רק 4 מדינות לא מבטלות את היחסים הדיפלומטיים איתנו, וישראל מרגישה נפגדת. אפריקה הלכה כאן עם הגל הגדול, האנטי-ישראלי, ולמרות כל הסיוע וכולי, בחלק מהמדינות נשאר סיוע, אבל בלי יחסים דיפלומטיים. הרומנטיקה עם אפריקה הפכה להיות מחתרתית, וישראל אמרה לעצמה, אוקיי, ריאל פוליטיק, מורגנטאו. עוד פעם קוראים את מורגנטאו ואומרים, וואלה, הוא צודק. אין מה לעשות. אנחנו צריכים סיוע, אנחנו צריכים תמיכה, אנחנו צריכים כל מיני דברים שהלכו והתהדקו, הלכו והתרבו במשך השנים. ולכן אין שום ברירה, נסתום את האף ונהדק את היחסים עם דרום אפריקה. ומה שקרה הוא שמצד אחד, לפי מקורות זרים, מה שנקרא, עכשיו אנחנו מתחזקים והולכים עם המקורות הזרים האלה כל יום, היו קשרי ביטחון מאוד מעניינים בין שתי המדינות, ומצד שני, ישראל כמובן לא תמכה חלילה באפרטהייד, אבל מה היא עשתה? היא קיבלה בתל אביב נציגויות של בנטוסטנים, והיא ערכה כאן ב-76 את נשיא דרום אפריקה. מה שהיה מאוד מאוד נדיר, ולהם זה היה נורא חשוב שמישהו בעולם יקבל אותם, וישראל אמרה, אוקיי, אוקיי, לא נורא. העולם צבוע, ואם המדינות האחרות עזבו אותנו, אין שום סיבה שאנחנו לא נעזר בידידים המעטים שנותרו לנו. הרציות לקיים יחסים דיפלומטיים ואחרים עם דרום אפריקה, היה כל כך ברור שאין טעם אפילו לחזור עליו. העולם כולו צבוע, אנחנו זקוקים לאינטרסים שלנו. אבל המצב בדרום אפריקה הידרדר, האימותים החריפו. ב-77 האום קיבל החלטה לגבי ניתוק הקשרים הביטחוניים עם דרום אפריקה. ישראל טענה שהיא כיבדה את ההחלטה הזאת. וזה לא בדיוק היה זה. ישראל הדקה את היחסים עוד יותר עם דרום אפריקה, ואחת הטענות הייתה, תראו את ה-ANC. לוב, איראן, אש"ף. למה שאנחנו נהיה באדם? למה הם ארגון טרור לכל דבר ועניין? יש בדרום אפריקה ממשלה שנבחרה באופן דמוקרטי, ואנחנו יכולים להמשיך את היחסים איתם. המצב השתנה ב-86, אחרי יוני 86, אחרי מותים קשים מאוד שם, החלו סנקציות אירופיות, ואחרי זה סנקציות אמריקאיות, בתקופת רייגן. עד כדי כך שרייגן אמר שאם מדינות שהם יש להם קשרים כלכליים עם ישראל, עם ארצות הברית ונהנות מסיוע אמריקאי לא יקיימו סנקציות נגד דרום אפריקה, ארצות הברית תשקול לנתק את הסיוע הזה. זה מתחיל להיות רציני. שוב, אינטרס לאומי מול אינטרס לאומי אחר.
והשאלה הייתה, מה עושים? התגובה הראשונית הייתה, שום דבר. תעזבו, אמריקה אומרת, רייגן הוא לא איזה שמאלן, הוא אומר את זה כי העולם עכשיו נגד דרום אפריקה, האירופים וזה, הקונגרס, לא יעשו לנו שום דבר, אין מה לדאוג. שמיר ראש הממשלה, רבין שר ביטחון, פרס שר חוץ, ולי, אני מודה באופן אישי, הייתי אז מנכ״ל משרד החוץ, הייתה, זה נתפס על ידי כהזדמנות. אני נכנסתי לסיפור של דרום אפריקה דרך פרופסור ארתור גולדרייך, שאיתו נפגשתי בשנות ה-60 הראשונות כנער, והוא סיפר לי את הסיפור, ומאוד מאוד התרשמתי, וליוויתי את הסיפור הזה כל הזמן, בהפגנות נגד פורסטר שהיה כאן וכולי, וכשנעשיתי מנכ״ל משרד החוץ, שאלתי את עצמי, מה, למדתי יחסים בינלאומיים, לימדתי אפילו, אז מה? להבטיח שהוועד העובדים יהיה מרוצה זה בסדר, אבל בכל זאת יש עוד דברים לעשות, ובשבילי, חוץ מנושא השלום עם הפלסטינים ועם השכנים האחרים, הנושא של דרום אפריקה היה נושא ראשון. ואז מה שעשיתי זה ביקשתי מאלון ליאל שהיה צריך לדבר כאן, שהיה היועץ שלי, להקים מחלקה לדרום אפריקה באגף אפריקה ולעמוד בראשה. כך שיהיה לנו קשר ישיר מהלשכה שלי לנושא של דרום אפריקה. וקיימתי שיחות עם יצחק שמיר, שהיו בינינו משום היחסים בסדר. ואמרתי לו, תראה, אתה יכול להיות, עלול להיות ראש ממשלה שבזמנו ייפסק הסיוע האמריקאי. הוא לא האמין, לא האמין, לא האמין, ואמרתי לו, תראה, אנחנו חייבים לקבל גם אנחנו סנקציות, אין ברירה. מה שקרה הוא ששמיר, ואני תמיד אזכור לו את זה לטובה, היה בעל הברית העיקרי שלי במהלך הזה של הסנקציות. אני הייתי חבר, מוזמן קבוע לקבינט המדיני, שהיו בו 10 חברים, והוא אמר לי, אתה יודע מה? אני אלך איתך, אבל דיר בלאק תיזהר בנושא הזה. ישראל הודתה שהיא רימתה את העולם. 10 שנים אחרי שהיא אמרה שהיא מקבלת על עצמה את הסנקציות הביטחוניות, היא הודיעה שהיא ממשיכה עם הקשרים הביטחוניים שלה עם דרום אפריקה. וזה היה דבר די מדהים. ואחרי זה הוקמה ועדה שקיבלה החלטות לגבי הנושא הביטחוני. לא היה חילופי עוזים או דברים כאלה. וההחלטה הייתה חותמים על חוזים חדשים, לא מבטלים חוזים קיימים. זה לא עולה בקנה אחד עם האום, אבל זאת, וזאת החלטה בעייתית. אמרתי, קודם כל אני רוצה להיות בוועדה שמחליטה מה זה נקרא לחדש חוזה. יש כל מיני דרכים להגיד החוזה הזה, לא, זה כבר קיים מזמן, הייתה חזקה שזה יחודש, גם אם זה לא היה כתוב. אתם מתארגלים לצלחים כמה שזה מורכב. ורבין היה מאוד מאוד נגד הדבר הזה כמובן. וגם פרס, שכשר ביטחון, היו לו קשרים טובים מאוד עם דרום אפריקה, מאוד לא אהב את הרעיונות של המנכ״ל המרדן שלו. ופרס אמר לי, תשמע, אני רוצה שתשב עם נחום. נחום זה שם קוד לנחום אדמוני, שהיה ראש המוסד. אמרתי, תשב איתו, נראה מה תגיד אחר כך. וקיבלתי שיעור, היינו פרס, אדמוני ואני, ואדמוני אמר לי, תראה יוסי, כמובן כמורה לתלמידו, דרום אפריקה זה לא משחק ילדים, כבר אתה מרגיש. הלבנים
לא ייתנו לעולם לשחורים להשתלט על דרום אפריקה. אני אומר לכם את זה, נחום איש צעיר, עד היום נפגשתי אותו לפני כמה שבועות, הוא יכול להעיד על כך. ולכן, מה שאתה עושה, אתה הולך להכעיס את אחת הידידות הבלעדיות, היחידות של ישראל בעולם, מול רוב שחור שתמיד יהיה נגדך. הם עם האשף. הם עם האשף. עכשיו, ראש המוסד אומר לך, הם אף פעם לא זה, אתה... אמרתי לו, נחום, עם כל הכבוד, אני באמת לא מתיימר לדעת את מה שאתה יודע, אבל אתה יכול להגיד לי שעכשיו יש מישהו שמתכנן פיגוע נגד מישהו. אתה לא יכול להגיד לי שאף פעם השחורים לא ייקחו את השלטון בדרום אפריקה. איך אתה יכול, איך מישהו יכול דבר כזה להגיד? אמרתי לפרס, אני לא משתכנע, אני הולך עם זה הלאה. הייתה ישיבת, צריכה להיות ישיבת קבינט, ומתפרץ עליה למשרד מנדל קפלן. מנדל קפלן היה ראש תנועה ציונית בדרום אפריקה. איך אתה מעיז דבר כזה לעשות? אתה לא לוקח בחשבון את הנושא היהודי? זה מה שיקרה לנו? אמרתי לו, מנדל, לי אין שום דבר יותר חשוב מאשר הנושא היהודי. שום דבר לא יותר חשוב לי מזה. אני רק שואל אותך אם אתה לוקח בחשבון את זה. תגיד לי, מה אתה חושב שיקרה לקהילה היהודית אם אתם תהיו מזוהים לחלוטין עם האפרטהייד, ואיכשהו יקרה הדבר הבלתי אפשרי שהשחורים יהיו בשלטון? הוא אומר, אתה יודע, עד אז ניפגש. בינתיים אתה גורם נזק גדול מאוד לקהילה היהודית, וזה מפחיד, וזה מפחיד. ואז באה אליי אורה נמיר, שהייתה אז יושב ראש ועדת העבודה של הכנסת, ואמרה, יוסי, אתה לא יודע מה שאתה עושה לתעשייה הישראלית. אתה הורס אותה. היא דיברה בשם תעשייה צבאית. זאת אומרת, אלפי אנשים יפוטרו. תמיד אלפי אנשים יפוטרו. זה תמיד איום כזה. אלפי אנשים יפוטרו. אתה יכול לבדוק את זה? כמה? לא. ואמרתי לעצמי, רגע, אני פה ממש... בסדר, אז יש לי איזה מדיניות מוסרית, נורא נעים לי ככה, אבל בכל זאת לקחת על עצמי אחריות כזאת מטורפת? דיברתי עם שמיר עוד פעם. הוא אמר, זה יהיה בסדר. וזה בא להצבעה, סיבוב ראשון מרץ, סיבוב שני ספטמבר, שורה של סנקציות על קרוגר רנדים וכל מיני דברים כאלה, חילופי תרבות, ספורט ודברים כאלה לא אישרנו להמשיך בהם. והתקבלה החלטה ברוב צנוע מאוד, רבין נמנע, פרס הצביע בעד לכבודי, ושמיר כמובן העביר לי פתקים, הוא איתנו, הוא נגדנו, זה די היה מצחיק. קיצור, ההחלטה עוברת. זה היה אז בעיתונות, היו כותרות מאוד מאוד של עמודים ראשונים, גם על האימות ביני ובין רבין, גם על הנושא הזה רבנו, ועל השאלה אם ישראל תצטרף או לא תצטרף לסנקציות, כאשר בסוף ההחלטה עברה, ואני נסעתי באותו יום לחוץ לארץ, בערב אני אקבל טלפון משמיר. מה קרה? נשיא דרום אפריקה טלפן אליו, כמובן, שטף אותו, כמובן. הוא אומר לו, אתה לא יודע מה במיוחד יצבן אותו. אמרתי, נו, מה? הוא אומר, תראה, אחד הסעיפים זה שאנחנו אמרנו שישראל תשמח לסייע בהכשרה לפעילים של האיגוד המקצועי, זה קוסה וקוסטו. והוא אמר, מה עם פעילים של איגוד מקצועי לבנים? אתם עושים את ההפרדה הגזעית. אתם מכירים את זה? אתם עושים את ההפרדה.
אז אנחנו עשינו את ההפרדה הגזעית, עוזרים רק לשחורים וללבנים, אנחנו לא עוזרים. אז שמיר מטלפן אליי לחוץ לארץ כדי לשאול אותי, האם אני מוכן בדיעבד, אחרי שכבר ההחלטה עברה בקבינט, להוסיף שגם נשמח לסייע לאיגודים מקצועיים לבנים. אמרתי, אדוני ראש הממשלה, אין שום בעיה, הוא כל כך שמח, והנושא הזה שונה. אז אם תסתירו פעם שיש כזאת החלטה משונה שאנחנו נסייע גם לשחורים וגם ללבנים באיגוד המקצועי, זה בגלל נשיא דרום אפריקה שכעס על ההחלטה. לימים ביקר בארץ נלסון מנדלה. זה היה ב-99 אחרי שהוא סיים את תפקידו, מיד אחרי שסיים את תפקידו. והוא ביקש לראות אותי, ונפגשנו אצל עזר ויצמן, והוא אמר, אם לא היו סנקציות אני לא הייתי כאן, ולא היו יחסים בין ישראל ובין דרום אפריקה. ואמרתי לעצמי, רגע, זה בעצם שיעור נוסף. בעצם המדיניות הכי ריאל פוליטיק שיכולה הייתה להיות, הייתה המדיניות הכי מוסרית שאפשר היה לקבל. ומי שחשב שהייתה לו מדיניות נורא ריאל פוליטיק, היהודים, ברור, אף אחד אחר לא חבר שלנו, והם כן, אז למה לא להיות חבר שלהם? והלבנים לא יוותרו, הם לא יוותרו. אחר כך גם הבנתי למה הוא התכוון, וגם אתם מבינים בוודאי. הם לא יכולים לוותר על השלטון. זה לא סתם של מיעוט ורוב. הם לא יכולים לוותר על השלטון. כל כך ריאל פוליטיק, שמרוב ריאל פוליטיק היינו שוברים את הראש. ומדיניות שאמרה, ישראל בתור מדינה יהודית, לא יכולה להצטלם עם האפרטהייד. גם אם אנחנו אומרים שאנחנו נגד אפרטהייד, אנחנו מצטלמים איתו. ומבחינתי, הייתה כאן מעורבות, כמו בנושא של קוריאה, מאוד מוגבלת, מאוד בשוליים, קצת יותר, עדיין לא דומיננטית. אבל אפשר היה להוכיח לעצמנו שהמנטרה הזאת של, אוקיי, מורגנטאו, האינטרסים זה מה שקובע, תעזוב. זה כל כך שטחי. לא רק משום שהמדיניות המוסרית יכולה להיות ריאל פוליטית יותר מהכאילו ריאל פוליטית, אלא בעיקר משום שמי שמגדיר את הריאל פוליטיק של מדינתו לא בהכרח יודע מהו. תודה.